רגע, לא, אני רוצה להראות לו איך שמים את זה ככה. זה סגנון שמעיד על האדם. הנה, עכשיו היא תעטה עליו את ה... אוי. רק תשמור שם ש... זה לא כדאי. משהו אחר, תהיה כן. תאונה. מה עכשיו נשים ככה? אוי, למה זה נפתח לי? עכשיו אני... אוי ואבוי, איך הרבנה. אני לא מאמין. כן, אנחנו נצטרך פה פינוי קל. זה חלק מסמלה שלי. במסגרת תוכניתנו יציאה מהירה, אנחנו מארחים היום באולפן כלבה, שהסוגר לא עמד... אוי, הריח. אוי, איזה ריח, אלוהים אדירים. כל טוב, חג שמח, תודה. השאלה היא, כן. זה עוד לא היה. זה אייטם שישודר בכל תחנות הטלוויזיה בתבל. בואי, אל תפחדי, אל תפחדי. בואי, אני אוריד אותך. זה הצעיף הכי יקר שלו. מאוד יקר שלי, אני לא מאמין. זה על הצעיף היה? על הצעיף. על הצעיף. אבל לא מיד, היא קודם בדקה. היא בדקה אם הוא מספיק איכותי, כי זה 100% משי. אוי, חברים, ייתכן שזאת תהיה פינת אימוץ הכלבים האחרונה. זה עוד לא היה. אני מקווה שלא פינת האופנה האחרונה. או התוכנית האחרונה, גם זה לא מן הנמנע. אבל דברים כאלה קורים, זו טלוויזיה. כלבים מחרבנים על השולחנות, זה קורה. אם ריח היה מועבר.